בזמן שהמגפה משתוללת בארץ ובעולם כולו, יש מצווה מיוחדת לחזק את הכלל ואת הפרט. ואנחנו למדנו מרבי עקיבא שיש מצוקה וקשיים ובעיות, היה נוהג לומר כל דאביד רחמנא ליטב עביד. כיוון שאני כהן, אני רוצה לברך את כל הצופים, כל עם ישראל, בברכת הכהנים. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום.